ערב טוב, אני מאוד שמחה שהצלחתי להוציא כמה אנשים מהמונדיאל. ערב טוב, חברים יקרים, סלום, רפירוני, עזיז ודורות, דוסטוני, גרומי. מה? אמרתי שלום חברים יקרים בשלוש שפות, שזה עברית, פרסית במילים ערביות ופרסית במילים פרסיות. אנחנו עוד נדבר על זה, אבל קודם הרשו לי להציג את עצמי. נאמה מן, תום, אופרין, אופרין, השם שלי, תומר אילום גינדין אסט. נאמה מן, תומר אילום גינדין אסט. גינדין, פמיליה, פדר ומדר מן אסט. כולם מבינים? גינדין, לא מי שמבין מהבית, מי שמבין מהבית זה לא חוכמה. לא מהבית. גינדין, פמיליה, אופרין, שם משפחה, פדר ומדר מן אסט. פדר ומדר? אופרין, אבא ואימא. אילם, נאמה, פדר אומר או ענתי אסט. אומר או ענתי אומר, פסרם אסט, ענתי דוכתרם אסט. ענתי דוכתרם אסט, הבת שלי. מה זה התוספת של האסט? מה זה התוספת של האסט הזה? למה זה דומה אסט בסוף? לטינית אסט. אסט בלטינית זה? איז, נכון? גם איסט בגרמנית. אז מה זה אומר לנו בעצם על השפה הפרסית? זה שיש לנו איסט שדומה ללטינית? ש? לקחה מכולם זה נכון, אבל כאן הסיבה היא דווקא מוצא משותף. כשיש מילים משותפות בין שפות, ואנחנו נדבר על זה הרבה במהלך ההרצאה, יכולות להיות לזה שלוש סיבות. במקרה של פדר או מדר, דוכתר, נום, אסט, הסיבה היא מוצא משותף. פרסית היא שפה הודו-אירופית, כמו לטינית, כמו גרמנית, כמו אנגלית. כשמדובר במילים כמו אסם, כי יכולתי בדיוק את אותו, במקום נם יכולתי להגיד אסם. וגם כשאני אומרת פמילי, אבל אסם זה גורם ערבית. אסם זה שאלה מערבית. פמילי זאת שאלה מאנגלית. אז זה יכול להיות שאלה, ולפעמים, כמו במקרה של חוט, יש פה מישהו שיודע קצת הולנדית? מה זה חוט בהולנדית? אלוהים. אלוהים. במקרה של חוט בהולנדית וחודה בפרסית, הסיבה היא מקריות. אז אלה שלוש הסיבות שמילים יכולות להיות דומות בין שפות, אנחנו נדבר על כולם. אני התחלתי את הרומן שלי עם השפה הפרסית לפני יותר ממחצית חיי. הייתי לקראת סוף אז סיימתי דוקטורט בבלשנות איראנית, בהנחיית פרופסור שאול שקד, שהוא אחד האיראניסטים המובילים בעולם היום. חיפה? באוניברסיטה העברית בירושלים. עכשיו אני שייכת למרכז עזרי באוניברסיטת חיפה, ואני גם נותנת את קורסי הקיץ, קורס קיץ מרוכז בשפה הפרסית. יש שאלות? יש, אבל תמיד אפשר עוד. עכשיו אתם תוכלו להיות שגרירים שלי גם. אני מאוהבת בשפה הפרסית. ואני מקווה שאני אוכל לפחות קצת מזה להעביר גם לכם. אני ביקשתי לוח כי אולי אני אשתמש בו, והשפה הפרסית, אני מניחה שמי שפה יודע, אבל קצת נגדיר, אמרנו זאת שפה הודו-אירופית, כלומר היא מאותה משפחה של הגרמנית, של האנגלית, של הלטינית, היא השפה שמדברים באיראן. נכון אתם הולכים לשאול אותי מה ההבדל בין איראן לפרס? לא, כולם יודעים מה ההבדל בין איראן לפרס? לא. מה ההבדל בין איראן לפרס? לא כולם יודעים, תגיד. לא כולם יודעים. אוקיי, ויש כאלה שאומרים אין הבדל, וזה עוד סימן שלא כולם יודעים. כי יש הבדל בין איראן לפרס. אני מציירת עכשיו את איראן המדינית על הלוח, תגידו לי אם רואים עד הסוף, אם לא רואים עד הסוף אפשר לוותר על הלוח. זאת בערך איראן המדינית של היום, היא נראית כמו חתול. אוקיי? זאת גם אחת הסיבות שאני לא משתמשת במצגת, כי אז זה צריך להיות מדויק. פה,
הים הכספי, המפרץ. איך קוראים למפרץ? המפרץ הפרסי, אופרין. יש כל מיני מדינות שקוראות להם המפרץ הערבי, אבל המפרץ הערבי זה שם שהוא יחסית חדש, עד שנות ה-50 אף אחד לא קרא למפרץ הזה המפרץ הערבי, רק נאסר עם הפן ערביזם שלו החליט שקוראים לו המפרץ הערבי. גם מדינות המפרץ קראו לו המפרץ הפרסי, וגם דריווש, שאנחנו עוד נדבר על השפה שלו, דריווש שמוזכר בתנ"ך, קרא לו הים היוצא מפרסה. Okay? אז זה המפרץ הפרסי כבר 3,000 שנה לפחות. השבטים שהיום אנחנו קוראים להם הודו-איראנים, הודו-אירופים חיו כאן. עכשיו למה קוראים להם הודו-אירופים? זה פה לא הודו ולא אירופה. אפגניסטן זה פה, פה אני... זאת עוד סיבה שאני לא משתמשת במצגת, אף אחד לא באמת יודע איפה זה פה, על מה אני מצביעה בדיוק. משהו בסביבות של הסטנים. שם ישבו השבטים שהיום אנחנו קוראים להם הודו-אירופים, כי הצאצאים שלהם יושבים מהודו ועד אירופה, כשאירופה כוללת אמריקה, דרום אפריקה ואוסטרליה. וחלק מהשבטים האלה שקראו להם השבטים הארים התחילו לנדוד דרומה. קראו להם השבטים הארים. ארי בשפה שלהם זה אציל, אריה זה אציל, בא מהמילה ארי אורח, כלומר הם מכניסי אורחים. במאה ה-20 נעשה שימוש לא מדויק, בעליל, במונח ארי, הגרמנים לא ארים. הם חשבו שהם ארים כי יש להם שפה שמאוד דומה לסנסקריט, השפה הקלאסית של הודו. אבל לא כל מי שמדבר שפות הודו-אירופיות הוא ארי. חלק מהשבטים הארים המשיכו להודו וחלק המשיכו לטריטוריה הזאת שקראו לה ארצם של הארים או בלשונם אריאנם. השם התקצר, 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 התקצר והפך ל... איראן. Okay? זה מה שקרה לו ב-3,000 שנה. כאן בערך, שוב אני הכל בבערך, רואים בסוף את הלוח? בערך. בסדר, הכל בערך. כאן בערך, זה יותר קרוב לכאן, בדרום איראן, איראן דרך אגב האמיתית, הלשונית, האתנית, מבחינה גנטית וכו', מסתרעת מצפון הודו דרך אפגניסטן, פקיסטן, חלקים גדולים מהקווקז, בוכרה וגם חלקים מעיראק. לעומת זאת באיראן המדינית יש משהו כמו 30% ששפת האם שלהם בכלל לא פרסית. למחוז הזה קוראים היום פארס. לפני 2000 שנה, 2000 פלוס, קראו לו פרסה. מכאן יצא מרכז השלטון. מכאן יצאו האימפריות הגדולות. איזה עיר גדולה יש שם? פרספוליס. לא, קום זה יותר צפונית וזה לא קשור בכלל לאיראן. זה קשור לאסלאם. אנחנו... אז זה שיראז. נכון, זה אותו מחוז שבו נמצאת שיראז. זה המחוז שבו נמצאים מן הסתם כל המונומנטים הארכיאולוגיים, לא כל, אבל הרבה, מהחפירות הארכיאולוגיות החשובות של איראן, כאן, מכאן יצאו המלכים, הם היו פרסים. Okay? גם יוון נקראת על שם עיר אחת. גם רומא זה שם של עיר, בבל זה שם של עיר, אשור זה שם של עיר, וגם פרס זה שם של עיר אחת שהיא כאן. ופרסית היא רק אחת מכל השפות האיראניות. שפות איראניות יש המון, יש יותר מ-70 שפות שמדוברות באיראן, וזה לא כולל דיאלקטים שכמעט אין להם תיעוד. יש מקומות, למשל, האמא שלי היה על השפה של יהודי יזד בשכונה הצפונית. כי בין השכונה הצפונית לדרומית יש שביל אפר, ובשכונה הדרומית הם לא מבינים את הדיאלקט של השכונה הצפונית. זה היהודים, המוסלמים לא מבינים אף אחד מהם, והזרואסטרים גם מדברים שפה אחרת. כלומר זאת ארץ של לשונות ולהגים, ופרסית זאת רק אחת מהם, אבל היא הייתה שפת השלטון. והשלטון יצא מפרס, ולכן בחוץ תמיד קראו למדינה פרס, אבל בפנים קראו לה איראן, האיראנים קראו לעצמם איראן, ואחר כך, כשהם רצו להדגיש את האחדות שלהם עם המערב, יש אומרים שזה היה בעצה של גבלס, אז הם אמרו, תקראו לנו גם בחוץ איראן, כי פרס זה האויב של המערב, האויב של יוון, ואיראן, אנחנו ארים, כמוכם. אז השפה הפרסית היא רק שפה איראנית אחת, מדי הייתה כאן,
ושפות מדיות, שפות אחרות. באפגניסטן מדברים פרסית מאוד מצחיקה. אם נגיע עוד למבטא, אז אני יכולה ללמד אתכם גם קצת מבטא אפגני, אבל זה יותר בשביל הצחוק. בתקופה הקלאסית הם גם כן קראו לעצמם איראנים? כן. הם קראו לעצמם, לשפה קראו פרסי, אבל למדינה קראו איראן, כי פרס זה רק כאן, זה רק מחוז אחד מתוך 31 מחוזות באיראן. איך קוראים למחוז הזה היום? למחוז פרסה, איך קוראים היום? פרס. ואיך קוראים לשפה? פרסי. מה קרה שפרסי הפך לפרסי? באסה. פרסה הפך לפרס, הפך לפרס, והשפה הפכה לפרסי. בכל השמים, ערבים, אין להם פי, נכון. איראנים הם לא ערבים. פעם, עד לפני לא הרבה זמן, הדבר הכי מעליב שהיה אפשר להגיד לאיראני זה שהוא ערבי. גם ערבים רוצים שידעו שהאיראנים לא ערבים, כלומר השנאה היא הדדית. אבל מבחינת האיראנים, אנחנו היינו אימפריות גדולות בזמן שאצלם עוד קברו תינוקות בשנת בצורת, ויש פועל בערבית, לקבור, קבר את ביתו התינוקת חיה באדמה בשנת בצורת. מה? נכון. בנות שנקברו בחיים. גם השפה הערבית יש לה נפלאות, אבל עכשיו אנחנו על השפה הפרסית. וחברים שלי אומרים לי, עד היום הערבים הרסו לנו את המדינה. וכשאומרים הערבים הרסו לנו את המדינה, הם מתכוונים פעמיים. פעם אחת לפני 1400 שנים, ואז הם הרסו גם את השפה. ופעם אחת לפני 35 שנים. זאת השפעה שנמשכת עד היום, המהפכה האסלאמית. המהפכה האסלאמית נחשבת לכיבוש. הרבה איראנים מחשיבים אותה כיבוש. ואם אתם זוכרים בהתחלה, אני מקווה שאתם זוכרים, בהתחלה פתחתי בשתי ברכות שאומרות בדיוק אותו דבר, אבל פעם אחת אמרתי, סלאם לאפיראני עזיז. מי פה מבין ערבית? אחת, שתיים, כמה? אוקיי, יש לי גם כמה שעושים ככה. אז מי שמבין ערבית יכול להבין את זה, סלאם לאפיראני עזיז. אבל דורוד דוסטני גרמי זה פרסית, אמיתית. ולפי השפה של בן אדם אפשר גם לדעת מה הדעה הפוליטית שלו. אבל בואו קצת נלך לפי סדר כרונולוגי של השפה הפרסית. השפה הפרסית מתועדת לראשונה, אפרופו ערבים. השפה הפרסית מתועדת לראשונה לפני כ-2500 שנה. אם אתם רוצים להיות יותר מדויקים, זה משהו כמו 521 לפני ספירת הנוצרים. הראשון שכתב בפרסית הוא דריווש. מכירים את דריווש? זוכרים? מהתנ"ך? פרסית עתיקה היא השפה של המלכים האחימנים, שזאת האימפריה הפרסית שאנחנו מכירים מהתנ"ך. איזה עוד מלכים אתם מכירים מהאימפריה אחשוורוש, כמובן? כורש, הוא מייסד האימפריה. הוא לא מייסד השושלת, הוא מייסד האימפריה. היו עוד לפניו. דריוס זה דריווש בעברית. ולמאות מתקדמים יש גם ארתחשסטה, אבל זה... לא? אין פה דתיים? דתיים לשעבר, מורים לתנ"ך, משהו? אז אלה המלכים היותר ידועים מהשושלת, הם כתבו בכתב יתדות. מה שמאוד מעניין בשפה הפרסית זה שאף פעם לא היה לה כתב משלה, הם תמיד שאלו את הכתב. כתב יתדות הם למדו מהשומרים, מהשורים שהיו בסביבה, אבל הם קצת שיפרו אותו, עשו אותו קצת יותר יעיל. אני לא באמת יודעת יתדות. התלמידים שלי לפני שנה וחצי קראו לי רותי יתדות. רותי, גם הם לא יודעים להסביר למה, יתדות, כי זה מה שהם זוכרים מהרצאת המבוא שלי. אבל אני לא באמת יודעת. יתדות נראות בערך ככה. חורצים אותם בסלע. ככה בערך נראה כתב יתדות, זה חריצות כאלה בסלע. זאת השפה הפרסית העתיקה. איראנים מאוד אוהבים להגיד, אנחנו מדברים את השפה של כורש, אנחנו מדברים את השפה של דריווש. האומנם? האם אנחנו מדברים את השפה של דוד המלך? לא. לא. האם דוד המלך היה בא היום, הוא היה מבין מה אני אומרת? לא, היה מבין. פחות או יותר.
אולי קצת... פחות מיותר. היה לו מאוד קשה עם המבטא שלי. הוא היה יכול אולי לנחש חלק, וחלק גדול, למשל המילה לנחש, בתקופה שלו בכלל הייתה לה משמעות אחרת. אבל כמה פה מבינים פרסית מהבית? אוקיי, אז אני... מהבית או לא מהבית? אני אגיד עכשיו משפט שכתב דריווש, ונראה אם תבינו. אוקיי? ככה נפתחת הכתובת של דריווש. אדם דריווהוש חשייפיה. חשייפיה וזרקה. חשייפיה חשייפיה נעם. חשייפיה דהיונם פרוזננם. הבנתם? לא. נכון. והסיבה שלא הבנתם היא שפרסית עתיקה לא דומה בכלל לפרסית של היום. עברו 2500 שנה, ובניגוד לעברית, הפרסית חיה כל התקופה הזאת. תחשבו כמה העברית השתנתה מלפני 100 שנה כשהיא הוחלטה, ועכשיו תחשבו 2500 שנה. וזאת שפה שהייתה, היו לה שתי אימפריות גדולות, וככל שיש לשפה יותר דוברים, ככה היא מתפתחת יותר מהר, כלומר משתנה יותר מהר, או כמו שאומרים הדוברים, מתנוונת יותר מהר. אז בין פרסית עתיקה לאמצעית, פרסית אמצעית מתועדת בערך באותה תקופה של התלמוד. בין הפרסית העתיקה לאמצעית יש חור שחור, כי מרכז השלטון לא היה שם. פרסית אמצעית כבר דוברי פרסית פחות או יותר יכולים להבין. אני אומרת פחות או יותר, ואחר כך בתקופת, החל מתקופת האסלאם אנחנו מדברים על פרסית חדשה. יש גם משהו כמו 200 שנה חפיפה בין פרסית אמצעית לחדשה, כי אני לא יודעת אם אתם יודעים, שפה לא, זה לא שאנשים הולכים לישון מדברים פרסית אמצעית וקמים מדברים פרסית חדשה. נכון? תהליך של שינוי שפה הוא תהליך הדרגתי. אם תסתכלו היום, תפתחו את אתר הארץ ותקראו כתבה או התחלה של כתבה אם לא שילמתם 4.90 ואחר כך תפתחו את וואלה ותקראו טוקבקים, זאת אותה שפה? לא. אבל יש לשער שחלק גדול מהדברים שעכשיו עושים לנו חררה בטוקבקים בעוד 100 שנה יהיו השפה של הארץ או מה שיהיה מקביל לו בעוד 100 שנה. כלומר, שפה חדשה, זאת הגדרה שאני מאוד אוהבת של פרופסור שקד, שפה חדשה זאת הצטברות של הרבה שגיאות של הרבה אנשים. ולכן יש 200 שנה חפיפה בין פרסית אמצעית לפרסית חדשה. והשפה העברית לקחה קצת מכל אחד מהשלבים האלה, וגם על זה נדבר. ההבדל בין פרסית עתיקה לאמצעית הוא עצום ורב, מילים מאוד התקצרו, למשל אריאנם הפך לאיראן, שזה כבר הרבה יותר דומה לאיראן של היום, חשייפיה הפך לשאה, שאת זה כולם יכולים להבין, מלך, שאה. וזרקה הפך למוזורג, שזה כבר קצת יותר דומה לבוזורג, שזה גדול, מה שאמר דריווש זה אני מלך גדול, כמובן. מה שמייחד את השפה הפרסית החדשה לעומת האמצעית זה שני דברים. דבר אחד זה מערכת הפועל, אנחנו לא ניכנס לזה ברשותכם, למרות שזה אחד הדברים שבעיניי מאוד מופלאים. אילו הייתם סטודנטים לפרסית, אז הייתי מספרת לכם על מערכת הפועל. הדבר השני הוא ההשפעה הערבית. ההשפעה הערבית הייתה כל כך עמוקה שהיא אפילו שינתה את שם השפה מפרסי לפרסי. ואחת הערים הגדולות שנמצאת בערך כאן, שמה היא הייתה מקום ישיבתם של כוחות הצבא. כוח צבאי עד היום, זה היום אומרים סיפה, כי גם בהשפעת הערבית הם לא יכולים להגיד ספה, כמו בפרסית אמצעית. כוחות צבאיים זה ספהן. בפרסית אמצעית, ואז היום זה הפך לאספהאן, כשאני אומרת היום אני מתכוונת לפני 1400 שנים. אז השם של העיר אספהאן גם השתנה בגלל השפה הערבית, כלומר ההשפעה היא מאוד מאוד עמוקה. לאומנים איראנים שרוצים לדבר פרסית טהורה, יש היום אתרים שאתם מכניסים מילה בערבית ומקבלים מילה בפרסית כדי שתוכלו לדבר נכון. זה נורא נורא קשה. אני ניסיתי פעם, התראיינתי פעם לתוכנית של לאומנים דווקא ברדיו בארץ,
זו תוכנית שהיא כולה מההתחלה עד הסוף רק פרסית. אחרי שגמגמתי חצי שעה, אז בהפסקת השיר הוא אמר, טוב, טוב, את יכולה להשתמש במילים ערביות. להשתמש רק במילים ערביות זה מאוד קל, ואפשר ממש לפי בחירת המילים של הדובר לדעת מה הדעה הפוליטית שלו. כלומר, אם מישהו אומר לכם, דורוד דוסטונה גרמי, לפי זה שהוא משתמש בדורוד ובגרמי, אתם יכולים לדעת שהוא לאומן, שהוא רוצה את השפה הפרסית המקורית. כי סלאם יותר נפוץ מדורוד, עזיז יותר נפוץ מגרמי, אבל אלה מילים ערביות. לעומת זאת, מי שמאוד מקושר לשלטון ומאוד מחובר לאסלאם, ישתמש אפילו לפעמים במקום מילים פרסיות נפוצות, ישתמש במילים ערביות. למשל, במקום להגיד שנידן, לשמוע, יגידו אסתמע כדן. אסתמע, מאותו שורש של לשמוע. Okay, זה גם ערבית. מה שמעניין, יש דבר כזה אקדמיה לשפה פרסית. כמו שלנו יש האקדמיה ללשון העברית, באיראן יש מוסד שקוראים לו פהנגסטן. הם אחראים גם למצוא מילים חדשות, או להמציא מילים חדשות, כשהמילים שלהם, יש להם שיטה שאולי כדאי לנו לאמץ. כלומר, קודם ממציאים את המילה החדשה, מוציאים אותה לרחוב, נותנים לה 5 שנים, אם היא נקלטה, מביאים אותה לאישור הנשיא. כלומר, רוהני הוא זה שצריך לזהות, לאשר את המילים החדשות. אפרופו רוהני, מי יותר טוב לישראל, אחמדינג'אד או רוהני? אחמדינג'אד, ברור. מי יותר טוב לאיראן? שניהם לא. שניהם לא. אחמדינג'אד היה יותר טוב לאיראן כי הוא גרם למערב קצת להבין שיש שם יותר הפרות של זכויות אדם ושבשלטון יש מופרעים, אבל מאז שהוא עלה לשלטון יש יותר הוצאות להורג, וגם, אמנם הוא היה הכי מתון מכולם, אבל למה אני מספרת לכם עליו במסגרת נפלאות השפה הפרסית? להסן רוהני, לפני המהפכה, קראו פרעידון. שם המשפחה שלו היה פרעידון. פרעידון זה שם פרסי, זה שם של גיבור שהציל את איראן, ואחרי המהפכה הוא שינה את שמו, רוהני, זה כמו בעברית, רוחני, אבל בפרסית משתמשים במילה רוהני גם בשביל איש דת. כלומר, לא מספיק שהוא שינה את שמו משם פרסי לשם ערבי, הוא שינה את שמו משם של גיבור שהציל את איראן לשם ערבי שמשמעותו איש דת. אז אנחנו יודעים באיזה צד הוא. יש לי חברים שהם לאומנים, ויש להם בדרך כלל שמות פרסיים, כמו ג'אמשיד, פאביז, בהרוז. מה? של מה? אני לא אדבר על כל השמות, אבל ג'אמשיד, למשל, זה שם של אחד המלכים הקדמונים ביותר במיתולוגיה האיראנית. שמו באבסטית, שזאת השפה של הנביא זראתושטרה, הנביא של איראן הקדומה. שמו היה יימה, ושיד, זה אותו שיד שיש בחורשיד שמש, כלומר זה זוהר. אז זה בעצם יימה הזוהר, ג'אם הזוהר. לכל שם מן הסתם יש משמעות. אז השפה הפרסית היום רוויה מילים ערביות, והניסיון לטהר אותה, או לא לטהר אותה, הוא חלק מהפוליטיקה. להחזיר עטרה ליושנה, או, כמו שאמרו הרבה אייתולות לפני הבחירות, הנשיא הבא צריך להבין שאנחנו קודם כל מוסלמים ואחר כך איראנים. היו הרבה שאמרו ככה. עכשיו, הפלהנגיסטן, האקדמיה ללשון פרסית, היא מוסד ממשלתי. הם צריכים להיות נאמנים לשלטון, הם צריכים להיות קודם כל מוסלמים ואחר כך איראנים. באתר שלהם כתוב שהאקדמיה הוקמה מכיוון שפרסית היא השפה השנייה בגודלה של עולם האסלאם. ובמקום מילים פרסיות שימושיות, למשל בפרסית ליצור קשר, קשר זה תמאס. הם כותבים אל תבאת.
ליצור קשר, הם כותבים אל תיבת, שזאת מילה ערבית. במקום צ'אפ, שזה דברי דפוס, פרסומים, הם כותבים נשייה, שזה בערבית. ואני שמעתי פעם הרצאה בחול של אחד מראשי הפהנגיסטן, כל ההרצאה הייתה, אנחנו לא לאומנים, אנחנו לא לאומנים, אנחנו לא לאומנים, פדוסי, המשורר המפורסם בין המאה העשירית, אתם בטח שמעתם על השנמה? הוא כתב את השנמה. פלדוסי לא היה לאומן, פלדוסי לא שנא ערבים, למרות שלפלדוסי יש מפה ועד להודעה חדשה שירים שאומרים אני אוהב את השפה הפרסית ושונא ערבים. אבל פלדוסי, מה הייתה הדת שלהם לפני שהערבים נכנסו? הדת שלהם לפני שהערבים נכנסו, רובם היו זורואסטרים, הדת של הנביא זרתוסטרה. אני רוצה, אנחנו עוד נמשיך בשפה, אבל התחלתי לדבר קצת על הכתב. אני רוצה לכתוב עכשיו שם של אחד מכם בפרסית אמצעית. פרסית עתיקה אמרנו יתדות, אני לא באמת יודעת, פרסית אמצעית במקרה אני כן מומחית. אז אני רוצה שתגידו לי שמות, תגידי לי, אבל אני אבחר איזה שם אני כותבת, כי אני רוצה לכתוב את השם שהכי מעניין לכתוב. אוקיי, אז אנחנו עושים סבב שמות, אני מצטערת, אנחנו לא נגיע לכולם בטח, אבל אני אכתוב כשיהיה השם שהכי מעניין לכתוב. מה שמך? מחקרפתה. אה? מחקרפתה. מחקרפתה? וואו. את מבינה את הפירוש? מחקרפתה, הירח שקה. זה שם משפחתי. וואו. מחקרפתה. זה... איך? אגדס. אגדס. אגדס זה כבר קצת יותר מעניין. אגדס? רגע, אבל זה אקדס עם קוף, לא? אקדס. לא, לא, כשהיא אמרה, איך אמרה? אקדס. אקדס זה בערבית, סליחה. זה הקדוש ביותר, אבל זה בערבית, אני לא כותבת מילים בערביות, מילים ערביות. אייתולה. מה? אייתולה זה פסוקי האל. אייתולה זה פסוקי האל. אנה יתולה, אני לא, בואו נעשה רגע סבב שמות פרטיים, בסדר? כן. מרדכי. כן. אסתי אסתר. אסתי אסתר. צפרה. צפרה. אני אגיד לכם למה זה שם מצוין. תראו, גז זה גם צדיק וגם בי. אבל הרפואי התנ"ך זה צפרה טובה. אוקיי, רגע. צדיק. פי, רש, א', אפשר גם לכתוב את הצדי ככה, אבל הרבה פעמים לרוב כותבים אותה ככה. יש פה איזה משהו, רוני, רון, גדעון, משהו יש? רוני. איך? ערן. ערן זה שם מצוין. אני אגיד לכם למה זה שם מצוין, שימו לב. עין, כן? רש, נון. איך יודעים מה זה מה? אז בפרסית אמצעית, לא, בפרסית של היום יש 32 אותיות, תכף נדבר על למה. בפרסית אמצעית יש 14 אותיות. אוקיי, אז וו נון עין ורש זאת אותה אות. זה גם חטא. יש גיבור מאוד מפורסם של אחד הסיפורים המיתולוגיים, הוא הלך לעולם הבא, גילה מה קורה שם וחזר, קוראים לו, בחלק מהטקסטים המתורגמים קוראים לו וירז, ובחלק קוראים לו וירף, כי אף אחד לא יודע אם הוא מסתיים בפה או בצדי. Okay, אני מהאסכולה של וירז, אבל כותבים את שני השמות אותו דבר. עכשיו, איך הם ידעו לקרוא את זה? בואו נעשה ניסוי. אתם כולם כולם יודעים לקרוא עברית, נכון? אוקיי. אז אני כותבת כאן מילה בעברית, ואתם אומרים לי מה כתבתי. שלמה או שלמה? שלמה, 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 זה באובייקטיב חסר, שלמה, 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 כן, סלמה עם... ואיך אתם, ואיך תדעו איך באמת לקרוא את זה? לפי המשמעות. לפי ההקשר, לפי המשמעות של המילים מסביב. כלומר, גם בפרסית אמצעית יודעים לפי ההקשר, וכמו בעברית,
לפעמים לא יודעים. עכשיו, מה שעוד יפה בפרסית אמצעית, זה שגם אם אנחנו יודעים מה האותיות, זה לא אומר שנקרא את זה ככה. למשל, אני עכשיו כותבת בתעתיק עברי, כי אני מניחה שהפרסית האמצעית שלכם עדיין לא משהו. למשל, יש פועל כזה. רואים? אני אייט למי שלא רואה, אם אתם לא רואים מאחורה. עין, בית, יוד, דלת, ואבנון, מפריד, תף. את זה קוראים קלד. אוקיי? למה? הבידון, אתם יודעים, זה שורש שמי. לעבוד, לעשות. תף זאת הסיומת של... היום קוראים לזה עבר, אבל בעצם זאת סיומת של צורת פועל של בינוני פעול, כלומר בעצם עשוי. אז כשרוצים להביע מילה בפרסית אמצעית, הרבה פעמים כותבים את המילה בארמית, או איזושהי נגזרת של המילה בארמית, עם סיומת פרסית או אפילו בלי סיומת. למשל, זאת מילה שאתם יודעים כבר, כי התחלתי איתה את ההרצאה. שין מם, איך קוראים? נעם, נכון? נעם. בעברית אנחנו קוראים שם. בפרסית אמצעית אנחנו רואים שין מם וקוראים נעם. ואיך אנחנו יודעים שלא אמרו פשוט שם? מה? איך קוראים לאות הזאת? את כותבת שין, אבל מה השם של האות שין? אין להם שמות, וגם זה לא נראה ככה. אני כותבת בתעתיק עברי כי אני מניחה שאם אני אכתוב לכם דבר כזה, אתם לא תבינו. נכון. זה ברור שזה נם. כן, אבל זה לא. אבל זה מקרי. אוקיי, יש כאן שאלה אם יש פרסית מדוברת וערבית מדוברת, אז כן. אני רק רוצה לסגור את העניין הזה. איך אנחנו יודעים שבפרסית אמצעית, כשכתבו שם, קראו נם? איך, הרי בערבית, בפרסית של היום כותבים א', ס', מ', קוראים אסם. כלומר, המילים הערביות נשאלו כמו שהן. אז יש כאן שתי שאלות, גם איך הגיעו המילים הארמיות, וגם איך אנחנו יודעים שקוראים אותן. איך הם הגיעו? בעולם הקדום, הסופרים היו ארמים. כלומר, זה לא משנה מי היה המלך, הוא היה מכתיב את המסר. מסר, פתי גמא בפרסית עתיקה, איך הגיעה לעברית? פתגם, או אחרים. הוא היה מכתיב את הפתגם שלו בשפה שלו, וזה לא משנה אם השפה שלו היא אקדית, פרסית עתיקה, או שפה אחרת. הסופרים היו כותבים בארמית, ואז היו שולחים שליחים לכל מדינות המלך, ובכל מקום היה סופר מקומי שקרא בעיניים בארמית, ובקול רם בשפת המקום. המילה לקרוא בקול רם זה לתרגם, ובבית המדרש הקדום המתורגמן היה המגפון האנושי של הרב. אבל בגלל שהרבה פעמים הסופר קרא בעיניים בארמית ותרגם, כלומר קרא בקול רם בשפה אחרת, זה הפך להיות להעביר משפה לשפה. מה אתה קראת המילה ההיא? נם הזה? נם? מה התרגום של המילה? שם. נם זה שם. והבידונט זה לעשות, כעדיין. וכעד, לעשות. עכשיו, המילים הארמיות נשארו ופשוט התרגלו לקרוא אותם בצורה אחרת. אני מזכירה לכם שזה לא היה היום. לא, זה לא, לא מדינה כמו איראן שלום, כמו ישראל שלום, שכל ילד הולך לבית ספר ויודע לקרוא. היו אנשים שזאת העבודה שלהם. ולכן הם ידעו גם לקרוא את הדברים האלה. ואנחנו יודעים שבאמת קראו את זה בפרסית, כי לפעמים כשיש הברה נם מגיעה באמצע מילה, למשל קרנמג, שהיום היינו אומרים קרנמה, זה ספר הרפתקאות, הם כתבו את הנם של קרנמג, שלא קשור בכלל לשם, כתבו את זה שינמן. כלומר, כתבו משהו כזה.
כף א' רש, קהל, שם, אג. אנחנו לא ניכנס לכל היותים של פרסית אמצעית, למרות שהיא שפה נפלאה, כי אנחנו רוצים להתקדם ולעבור להשפעות לפרסית החדשה. אז שאלת אם יש מדוברת וספרותית. יש מדוברת וספרותית. יש ביניהם הבדלים, אני לא יודעת אם הם גדולים כמו בערבית, כי אני לא כל כך טובה בערבית. אני, אחרי שנטשתי את הערבית בגיל 18 וחצי, לא כל כך חזרתי אליה. ועכשיו כשיש לי חברי פייסבוק מצרים ואני מנסה לכתוב להם בערבית, אז הם עונים לי בעברית, הערבית שלך טובה, אבל לא כל כך נכונה. אני פשוט, מכיוון שיש, שיותר מחצי מאוצר המילים בפרסית, פרסית סטנדרטית, לא פרסית לאומנית, מכיוון שיש כל כך הרבה אוצר מילים ערבי, אז כל מילה בערבית מחזירה אותי לפרסית. אני צריכה אחרי כל מילה לעצור ולהזכיר לעצמי שאני בערבית. זה קשה. גם ילדים איראנים שלומדים פרסית, שלומדים ערבית בבית ספר כדי לקרוא בקוראן, זה קשה. אז יש מדוברת וספרותית, יש ביניהם כמה הבדלים, למשל און שהופך לאון. במדוברת יש כמה הבדלים בסדר המילים, אנחנו לא ניכנס לזה כרגע כי לרוב האנשים כאן אין מספיק רקע בשביל זה, אבל הם כן מבינים אחד את השני. ומה שיפה זה שפרסית חדשה היום כותבים בעיקר באותיות ערביות, אבל כתבו פרסית חדשה החל מהתקופה הקלאסית ועד עצם היום הזה, כתבו פרסית חדשה בכל מיני כתבים. יש פרסית חדשה בכתב קירילי באזור של בוכרה למשל. את הטאג'יקית, שזה דיאלקט מאוד מאוד דומה לפרסית, הם כותבים היום בכתב קירילי. פרסית חדשה, הכי קדומה מהמאה השמינית לספירה, התיעוד הכי קדום של פרסית חדשה, היא כתובות סלע באותיות עבריות. פרסית יהודית קדומה. והיו איזה 200 שנים שיש לנו פרסית יהודית קדומה, ועדיין אין לנו פרסית חדשה באותיות ערביות. עכשיו, יש גם פרסית אחר כך יהודית קצת יותר מתקדמת בתקופה של השירים הקלאסיים, ואז מי שכותב פרסית באותיות ערביות צריך לכתוב לפי החוקים. כשכותבים באותיות עבריות, אז בעצם לא צריך לפי החוקים אלא העיקר שיבינו. ואז אנחנו מגלים שכל מיני מאפיינים שהיום אנחנו חושבים שהם של מדוברת והם נורא חדשים, בעצם היו קיימים כבר במאה ה-16 ובמאה ה-14, כי אנחנו רואים משוררים שעושים את אותן טעויות. למשל, דיברתי על אן שהופך לאון במדוברת. יש חריזה של אן ואון. או לפעמים כותבים און במקום אן, או תיקון יתר. מילים שבאמת צריכות להסתיים באון, כמו בירון בחוץ, כותבים בירן. כי הם חושבים שזה מה שנכון. כמה אותיות יש בערבית? 28. בפרסית של היום? 32. כי יש... מה? בבית ספר היום הילדים לומדים בערבית? בבית ספר היום הילדים לומדים פרסית באותיות ערביות. כן. הם לומדים פרסית באותיות ערביות, אבל, וזאת עוד סיבה שמאוד קשה לי עכשיו עם ערבית, השפה הפרסית לא מתאימה לכתב הערבי. אז זה שיש בפרסית ארבעה הגאים שאין בערבית, בסדר, פתרנו את זה. מי שמכיר את הכתב הערבי, יש ניקוד דיאקריטי, נקודות מעל ומתחת לאות, מוסיפים נקודה ויש לנו עוד חדשה. אז האותיות הנוספות הן פשגאץ'. פי, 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 ג'ה, ג'ה וצ'ה. כלומר, כשאנחנו רואים את האותיות האלה במילה, אנחנו יודעים שערבית היא לא. היא יכולה להיות שאולה מצרפתית, מרוסית, מאנגלית, מטורקית, אבל ערבית היא לא. אבל יש גם המון אותיות בערבית שאיראנים לא מסוגלים לבטא. למשל, האות עין, שבערבית קוראים לה עין. אין להם. א' ו-א' נשמעות אותו דבר. ה' ו-ה' נשמעות אותו דבר. ה' שבערבית היא ח' וה' שהיא בערבית ה'. עכשיו, הבעיה היא שה' שבערבית היא ח' מתעתקים בעברית לח'. אני מוחקת רגע, אפשר למחוק את איראן? כן. ממש לא, תודה לידה, ממש לא.
איראן היא לא אויבת של ישראל. לאיראן ולישראל יש אויב משותף, שהוא הרפובליקה האסלאמית. אז אני רק מוחקת את הציור, אבל לא את איראן עצמה. מה? לא, עכשיו תדעו. זה המשפט הכי חשוב שלי, אני מכניסה אותו לכל הרצאה, אני מצליחה תמיד למצוא הקשר. טוב, הספוג... נראה לי שהלוח קצת סיים את הפרק. אה, הנה, יש פה. יש מפיות. מצוין, תודה. עכשיו כבר שכחתי מה רציתי לכתוב. תאותיות שאי אפשר להגות בשעה בה... איראן לא מבטאים. אוקיי, יש, נכון, רציתי לכתוב את השם הזה. איך אתם קוראים את זה? חסן רוחני. את קוראת חסן רוחני כי את ערבייה, סליחה. אני כבר ערבייה, אבל... כן. לא, בסדר, אני פרסייה, את ערבייה. איך? רוחני, מתחמם, מתחמם. حسن حسن روحانی تگیدو حسن حسن روحانی اوکی ده اسم של נשיא איראן حسن روحانی הצורה הנכונה היא רוחני אבל הוא קורא לעצמו רוחני ואנחנו מכבדים את איך שהוא קורא לעצמו כן מה המוצא שלי? אני פרסייה, ההורים שלי אשכנזים. כן, אני למדתי פרסית, אבל זה כבר יותר ממחצית חיים, ואני מבשלת והכל. ברור. אפרופו גונדי, כולם יודעים מה זה גונדי? זה קציצות כאלה, כדורי תותח קטנים. יש גונדי בלנג'י וגונדי נוחודי, ואנחנו לא ניתן עכשיו מתכונים, למרות שזה ממש טעים. ההרצאה הבאה זה גם המאכלים. אני אדבר עם המארגנים מיקי פעם הבאה עם מאכלים, בבקשה. אבל זה כדורי תותח כאלה, ומה שגיליתי זה שזה רק של יהודים. יש לי חברים איראנים לא יהודים. אגב, אמרתי שעד לא מזמן הדבר הכי נורא שהיה אפשר להגיד לאיראני זה שהוא ערבי. עכשיו יש לי הרבה חברים איראנים, שוב לא כולם, אבל די הרבה, בעיקר צעירים, בעיקר משכילים, כולם, רובם ככולם מתנגדי שלטון, שאומרים שיותר מעליב להם שיגידו להם מוסלמי. אנחנו מדברים על אנשים עם שמות כמו מוחמד ואלי, כן? אבל הם אומרים שיותר מעליף שיגידו להם מוסלמי, כי מבחינתם האסלאם זה השלטון, וכשאני מנסה לברר מה הדת שלהם, אז הם אומרים לי, אתם הדתיים, אתם הדתיים לא מסוגלים להבין שיש אנשים שאין להם דת. כן, אז הרבה מהאנשים הם פשוט חסרי דת. כן, באיראן, אני לא יודעת אם להגיד שהם הרוב, אבל בטהרן הם כן הרוב. בטהרן הם... אני חושבת שבכל המדינה, בטהרן אני, המקורות שלי מאוד מאוד מתעקשים שהם לא דתיים, הרוב. יש אולי 2,000 אנשים אמרו לי בכל טהרן שהולכים למסגד ביום שישי. ומה שעוד מעניין זה שאין, חוץ מהמסגד של שגרירות פקיסטן, שנחשב שטח פקיסטני, תחום שיפוט פקיסטני, אין אף מסגד סוני בטהרן. יש 20 ומשהו בתי כנסת, אבל אין אף מסגד סוני. לא כולם שיעים, אבל הסונים הם מיעוט הרבה יותר, הם מיעוט מדוקה, והישראלים הם... היהודים הם מיעוט לא מדוקה. כי היהדות היא פחות איום מאשר האסלאם הסוני. יש יחסים מאוד מאוד נחמדים בשלטון. כן. היהודים, יש אפילו נציג יהודי במג'לס, יש... במג'לס, כן. מג'לס זה גם ערבית, כך קוראים לבית הנבחרים. אנחנו תכף נעשה קצת אימוני מבטא, אני אלמד אתכם את המבטא, ואנחנו נעשה גם אימונים של הבדלים בין מילים, כי זה מאוד חשוב. אבל למשל בפרסית יש 4 אותיות ערביות שאת כולן מבטאים זה. כי בפרסית אנחנו לא יכולים לבטא את ההבדל בין זה, שזה, קוראים לזה רזה, כי זה
זה שנראה כמו האות ל. דל זל, זה נראה כמו האות דל, וזה בערבית ו. ובערבית יש גם בד, שאנחנו גם קוראים אותו זה. דד זד, סד זד, וזה ידסטדר, זה, זאת עוד עוד שמבטאים אותה, זה דסטדר, זה אומר שיש לה ידית, כי היא נראית ככה. אז זאת זה עם ידית, יש ארבע אותיות שהן זה, יש שלוש אותיות שמבטאים אותן זה. בקיצור, לקחנו המון מילים בערבית, אבל אנחנו מבטאים אותן בפרסית. זוכרים איך קוראים לנשיא? תגידו שוב. אופלין, חסן רוחני, אותו אש שאנחנו לא כותבים. עכשיו הערבים, זה קטע שכשאני מרצה לערבים הם מאוד אוהבים את השם של תנועת האי הזאת, קוראים לה קסריה אזרפה. קסרה זה כמו קסרה בערבית, זה חיריק, ואזרפה זה בערבית איבר. יש להם עין ואלף כמו שלנו, כלומר כותבים שונה והוגים בדיוק אותו דבר. את החט, מה שבערבית ח, הם הוגים כהי, ויש להם גם מה שקוראים חט מלוכלכת, שזה חט של אשכנזים. כלומר, חמנאי וחומייני זה ח. זה הולנדי. כן. הסיומת של אי זה כמו בעברית, כלומר זה מישהו שבא ממקום. מאיפה בא חומייני? מאיזו עיר הוא בא? מחומיין. מאיפה בא חומנאי? מחומנה. מאיפה בא רפסנג'וני? מרפסנג'ון. הייתי אומרת לכם עוד שמות של פוליטיקאים, אבל אני חושבת שאלה שלושת המפורסמים יותר. מה? מחני בא ממחן? מחני? לא של איזה פוליטיקאי שלא שמעתי עליו. בסדר, כן. מחני, אני לא יודעת מה זה מחן, אבל זה יכול להיות כל דבר שקשור ל... כן, האמת היא שאין לי שעון, וגם אין פה שעון שאני מסתכלת עליו, תגידו לי בערך מה... עשר בדיוק. זה אומר ש... בסדר. בואו נעשה קצת מבטא. יאללה, נעשה את נחת על המבטא, אחר כך אני גם... שאלה קטנה, למה לפני סמך מוסיפים תמיד אה? לא לפני כל סמך מוסיפים אה. עוד דבר שפרסית הושפעה מערבית, זה שפרסית לא סובלת צרור יצורים בתחילת מילה. פרסית עתיקה ואמצעית היו להם מלא, כן? חשייפיה. אבל מכיוון שזה התחיל בכמה דיאלקטים של פרסית אמצעית ופרסית חדשה, כולם לא יכולים להגיד מילים שמתחילות בצרור יצורים. ולכן במקום סטודנט, איך אומרים פרסים זקנים? אסטודנט, נכון. אסטודנט, אסמאלטות, אספורט. כן. גם בעברית זה ככה. גם בעברית קלאסית זה היה ככה, אבל העברית הישראלית, מכיוון שאנחנו מדברים במבטא אשכנזי, אז אנחנו יודעים להגיד ספורט וסטודנט. אבל עדיין אנחנו אומרים אצטדיון. עדיין השווה בראש מילה זה שווה שהוא חצי תנועה. אנחנו בואו לא ניכנס לעברית, כי אני יכולה גם לעשות על נפלאות השפה העברית. איך שהפכנו את השווה ענה וענך. פשוט קושי לבטא את הייצור. וזה לא כמו בעברית שאנחנו יודעים שצריך להיות, הם פשוט לא מסוגלים. עכשיו יש כמה דרכים להתמודד עם צרור יצורים. אחת מהן היא להוסיף א לפני, קוראים לזה א' פרוסטטית. פרוסטטית זה לא מפרוסטטה, זה מפרוטזה. כלומר, כמו שפרוטזה עוזרת ללכת, ככה עין א' פרוסטטית עוזרת לבטא. האופציה השנייה היא להפריד בין היצורים, כלומר להוסיף בעצם אה, סמלטות, סטודנט, סטק, סטפגטי. אפשר... הסיבה, בראש השנה הפרסי, צריך לשים על השולחן לפחות שבעה דברים שמתחילים בסמך. ואז בארצות הברית לפעמים נגיד, אם חסר להם משהו, אז אפשר לשים סטק וספגטי. והאופציה השלישית, שלא עושים אותה הרבה, אבל זה קרה בין פרסית עתיקה לאמצעית הרבה, זה שפשוט אחד היצורים נופל. וככה חשייפיה נהיה שעה. אז בואו נעשה קצת מבטא. אז קודם כל,
איך קוראים לך? אילן. אילן גילה לנו, שאילן, כל אותי שונה. אילן גילה לנו שאם יש לנו צרור יצורים, אז מוסיפים אה. או לפעמים שוברים את הצרור. יש, הדבר הכי בולט בפרסית הוא שיש שני סוגים של אה. יש עין חיוך. תגידו אה. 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 חסן. חסן. אופלין. ויש... אופלין, זה כל הכבוד. אופלין. אופלין זה עם אה עגול, תגידו אה. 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 עגול בשיניים. אופלין. אופלין. או עגול פה, חיוך דין. אופלין. עכשיו, לדוברי עברית שניהם נשמעים כמו אה. אחת המילים שאתם בטח תזכרו גם אחרי ההרצאה, כי זאת אחת המילים שהכי מצחיקות דוברי עברית, זאת המילה צריך בפרסית. איך אומרים צריך בפרסית? לא צריך, לא יכולים, לא יכולים במבטא פרסי. ביד. מיכן זה אני רוצה. יש גם מיכן שזה צריך במדוברת, אבל ביד זה צריך למשל לעשות משהו. עכשיו ביד, תלמידי פרסית, איך הם זוכרים ביד? מה צריך לעשות? אבל זאת בדיחה שעובדת רק במבטא ישראלי, כי זה בעצם ב-יד. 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 עכשיו, אם אתם במקום ב-יד אומרים למשל ב-יד, ב-יד זה משהו אחר לגמרי, זה עם זיכרון. ב-יד זה חייב. ביד, אבל ביד, יד זה זיכרון. למשל, ביד אתו, עם הג'ו, הג'ו, נכון? יש שיר כזה. אז חלק מהאותיות אין וחלק מהאותיות יש שלנו אין. למשל, הרה, שנה שעברה התאמנתי הרבה על המילה הזאת, כי הייתי הרה. הרה בפרסית זה ברדר, ברדר. אתה בטח עושה ככה כי אתה מכיר חמלה, זה ערבית. חמלה. אבסטן. אבסטן זה יפה. אבסטן זה יפה, אבסטן זה גם פרסית, נכון? אבסטן זה מפרסית, בפרסית עתיקה זה היה אה, שזה משהו שהוא ככה. כל הפעלים שהתנועה שלהם היא ככה זה מתחילים באה. גם היום, אבלדן להביא, עמדן לבוא. זה כל פעלים שהם ככה. אה, פוסרה. זה היום פסל, בן, וטן זה גוף. אז אישה שבא לבן לגוף היא אובסטן. אופרטנו. אבל בלדר זה פשוט בעלת מטען. שזה אולי אפילו קצת תרגום של המלא מערבית. תגידו בלדר, זה עם שני אה עגולים. בלדר. הרש הפרסית היא קצת יותר רכה. מהרש המתגלגלת הספרדית, כלומר זה לא ברדר, ברדר, ברדר. עכשיו, אם בטעות, במקום להגיד שאני ברדר, אמרתי שאני ברדר, תגידו ברדר, ברדר, זה תלויה. אז צריך מאוד להיזהר עם הדברים האלה, ואחת הטעויות, טעויות המבטא הכי מפורסמות שייכת לאיראניסט המנוח ריצ'רד פריי, הוא נפטר לפני כמה חודשים בגיל 94, ביקש להיקבר באספהן, ועד היום עדיין לא קברו אותו כי יש ויכוח גדול, חלק אומרים שחייבים באמת לכבד את צוואתו ולקבור אותו באספהן, כי הוא היה איראניסט נלהב ובאמת אהב את איראן ואת אדמת איראן. וזה באמת אחד המקומות היפים בעולם. וחלק אומרים שאסור בשום אופן לקבור אותו על אדמת איראן, כי הוא היה מרגל של ה-CIA. בכל אופן, ריצ'רד פריי. ריצ'רד פריי נאם בכנס, היה כנס בשיראז, על המשורר עומר חיום. עומר חיום, אתם מכירים את השם שלו? הוא היה ארובעיית, הוא לא מצרי, הוא פרסי.
דרך אגב, כשאני נותנת הרצאה על השפה הפרסית או על לשונות במגע לתלמידי ערבית, אז הם תמיד מתבאסים מזה שאני מתארת את עליונות האיראנים ואת עליונות השפה הפרסית, אחר כך הם רוצים ללמוד פרסית, מתחרטים שהם לא הגיעו ללמוד פרסית, אבל לפעמים הם מנסים להציל את כבודם האבוד ואומרים, אבל אנחנו המצאנו את האלגברה. מי המציא את האלגברה? לא, למה? על חולזמי. מאיפה הוא היה על חולזמי? מחולזמי. זה באיראן. מה? אז הרבה מהספרות שכתבו איראנים בימי הביניים הם כתבו בערבית כי זאת הייתה השפה של האימפריה. אבל אנחנו שולטים. כן. רגע, איפה היינו? בריצ'רד פריי, שהיה בכנס על עומר חיום, שגם המציא את לוח השנה שמשתמשים בו עד היום. אבל כשהוא רצה להגיד, במקום להגיד עומר חיום מפורסם, הוא רצה להגיד חיום מפורסם בכל העולם. אבל במקום להגיד חיום דל סראסר ג'הון מערוף אסט, מערוף, כן? הוא אמר, חיים דל סראסר ג'הון מערוף אסט. ולמה דוברי הפרסית צוחקים פה בצד? כי חיום זה שמו של המשורר, אבל חיים זה בפרסית מדוברת. תסלחו לי כולם, בת כמה את? 19? בסדר, אין פה כאילו קטינים, נכון? חיים בפרסית זה הביצים שלי. לא בקטע של תרנגולת, כן? אז כשהוא... אז בואו נתאמן שלא יהיו פדיחות, אוקיי? למשורר קוראים חיום. תגידו, חיום. חיום. היא מדברת מאוד יפה, אז ממש יפה ונעים לשמוע את השפה הפרסית שהיא מדברת, זה מקסים. אם תרצו, יש עוד הרבה זוגות כאלה, זוגות מינימליים קוראים להם, שההבדל ביניהם הוא רק תנועה אחת או רק אות אחת, אבל זה יוצא הבדל של שמיים וארץ. מה? חיום זה השם של ה... של המשורר. משורר, מתמטיקאי, פילוסוף. השפה הפרסית עברה המון תהפוכות במהלך ההיסטוריה שלה. בפרסית עתיקה היו שלושה מינים. כמה מינים יש בפרסית של היום? מין דקדוקי, היה זכר, נקבה וסתמי. בפרסית של היום יש כאלה שאומרים שהיה מין אחד, בעצם בפרסית אמצעית היה מין אחד, והפרסית החדשה פיתחה שני מינים, אבל זה לא כמו בעברית שכל מילה שאנחנו רואים אנחנו יכולים להגיד אם היא זכר או נקבה. אין זכר או נקבה בפרסית. זאת שפה כל כך שוויונית, זה אני תמיד אומרת לפמיניסטיות שאומרות צריך לבטל את המין בשפה העברית כי זה ממגדר וזה גורם לחוסר שוויון וכולי. בפרסית אין הבדל בין זכר או נקבה. אז מי שרוצה שתעבור לאיראן. זה לא שלא ספרו את הנשים, מכיוון שהסיומת בהמין והיחסה, כלומר התפקיד במשפט, היו בסוף המילה. והמילים מאוד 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 התקצרו. כל ההברה האחרונה של כל המילים נשרה. ופשוט ההברה שבה היה ההבדל בין המינים נשרה. אז איך יודעים? מה? אז איך יודעים? לא יודעים. לא יודעים. מה? אין להם שניים ושתיים. אבל יש הבדל בין אנושי ולא אנושי. יש הבדל בין ג'אנדר, שיש לו נשמה, לבין ביג'אן, שאין לו נשמה. למשל, זה לא מתבטא תמיד, זה פחות מובהק משהו בעברית, אבל משהו בלי נשמה, למשל, אם הוא ברבים, הפועל יכול להיות ביחיד. בערבית קוראים לזה רשמבה, רבים שאינו מציין בני אדם. אז זה גם בפרסית, וזה קיים גם בפרסית אמצעית, כלומר לא קיבלנו את זה מכם. את עכשיו הנציגה שלה. וגם יש סיומות רבים שונות. כלומר, יש סיומת רבים שהיא רק לבני אדם, ויש סיומת רבים שהיא לכולם.
אלה הבדלים מאוד קטנים. אבל, כשאני אומרת רק לבני אדם, זאת אומרת שאיראנים, אם אני רוצה לרבות את איראני, אני יכולה להגיד איראניה, שזאת הסיומת הכללית, ואני יכולה להגיד איראניאן, שזאת הסיומת האנושית. אבל ישראלים, רק ישראליה, רק הסיומת הלא אנושית. אמריקאיה, אמריקאיה. השטן הגדול והשטן הקטן. השטן הגדול והשטן הקטן. למרות שיש סרטון שאני נורא אוהבת ביוטיוב, שזה מהפגנה ב-2009, שהכרוז צועק מרג בל ישראל, מוות לישראל, וכל הקהל עונה לו מרג בל צ'ין, מרג בל רוסיה. מוות לסין ולרוסיה. מבחינת העם אלה האויבים האמיתיים, כי הם תומכים במשטר שלהם, במשטר שמדכא אותם. וסין בכלל, עם רוסיה יש להם מאבקי שטח, עם סין יש להם מאבקים כלכליים, כמו כל העולם. אז הם יותר, העם יותר, לא, אם תגידו להם אני ממדינת אויב, אז קודם כל ישאלו אם אתם עיראקים. ישראל זאת לא המדינה הראשונה שחושבים עליה כשאומרים מדינת אויב. המלחמה הגדולה האחרונה, נכון? רגע, אני חוזרת. אז היו מינים, הם עבדו בפרסית אמצעית, ופרסית חדשה הצמיחה את המין הסתמי, אבל הוא עדיין לא מגובש, יכול להיות שהוא עוד ילך לאיבוד. הוא עדיין בהתהוות, אנחנו נמצאים עכשיו בתקופת מעבר. מצד אחד אין מינים דקדוקיים, מצד שני, מה שבעברית, כשאני אומרת בדודה בעברית, אני יכולה להתכוון, יש ארבע מילים שונות לבדודה בפרסית, אוקיי? כי בדודה, אני אומרת בדודה גם אם היא הבת של הדוד שלי, נכון? ובפרסית, אם אני אומרת דוכתר חולה, אז היא הבת של איזה דודה? של האחות של אימא. ואם אני אומרת דוכתר אמה, היא הבת של האחות של אבא. ואם אני אומרת דוכתר דאי, אז היא הבת של אח של אימא, ודוכתר אמו היא הבת של אח של אבא. אוקיי? עכשיו אותו דבר עם פסל, בשביל בן דוד. כלומר, אין מין, אבל יש הבדל בין הדודים לפי אח של מי זה ואם הוא... אם הוא בעצמו זכר או נקבה. עוד הבדלים שיש בפרסית ואין בעברית, או שיש בעברית ואין בפרסית. אחת המילים שאני הכי אוהבת לתת כשאני נותנת את הדוגמה הזאת, שלא תמיד אפשר לתרגם אחד לאחד משפה לשפה. למשל, הפועל wash באנגלית, יש לו המון פעלים שונים בעברית. נכון? יש לרחוץ ולשטוף ולהדיח ולחבס ו... ועוד כך. לא, לנקות זה תוקלין. הפועל, בפרסית, הפועל חורדן, יצא לי רש כזאת, לא טובה. הפועל חורדן בפרסית זה גם לאכול וגם לשתות. ואיך אנחנו יודעים אם זה לאכול או לשתות? נכון, לפי המושג שלו. אם אני אומרת צ'אי בוחור, אז זה לשתות, כי זה צ'אי. ואם אני אומרת גונדי בוחור, זוכרים גונדי? פולו בוחור. מה זה בנוש? וואו, אתה ממש, יש לך פרסית מאוד גבוהה, אני רואה. אוקיי, נושידן, בנוש, זה רק לשתות, אבל זה פועל שכמעט לא נמצא בשימוש. בנושית, כן. משתמשים בו יותר גם אנשים שמאוד טהרנים שרוצים להשתמש בשפה טהורה. לאכול אדמה זה ליפול, אוקיי? לאכול אדמה. שקסט חורדן. שקסט זה נשבר. שקסט חורדן זה לנחול תבוסה. להפסיד. מה זה קוטק חורדן? לאכול מכות. אוקיי? אז כן. זה לאכול משהו. כן, אז זה לאכול משהו, אפשר לאכול אוויר צח, אפשר לאכול מים, אפשר לאכול... מצד שני, אוקיי? מה שהכנסנו לפה, אז זה חולדן. ברשותכם, מה שיוצא, אם הוא יוצא בכל תרועה רמה,
זה גוזידן. אם הוא יוצא, אבל אם הוא יוצא ללא קול, זה צ'וסידן. בעברית שניהם פלוץ ושניהם נוד, אין הבדל. אני לא... היה ויכוח בין נוד ופלוץ, אני לא... לא מכירה את הוויכוח הזה. זה בעברית. כן, אבל... מילה קול, שתקבלתי לקול. קול, כן. זה גם כאילו שיוצא מהפה. לא, התכוונתי יוצא מהצד השני. לא, יש הרבה דברים, אבל קול לא נכנס לפה. לא, גם לעשן זה לא חולדן. אבל השפה שמה בעצם גבולות שונים. יש דברים שהיא מאחדת ואנחנו מפרידים, יש דברים שהיא מפרידה, זה הכל תלוי מה באמת חשוב. אני מלמדת את הבת שלי קצת פרסית, והפעלים האהובים עליה זה גוזידן וצ'וסידן, היא מתה אותם כל הזמן. זה הגיל, כן. 12. לימדתי אותה לשיר לאחי הקטן שיר בפרסית, ובשיר הזה היא אומרת לו, שלום שלום אחי הקטן, מה אתה עושה היום? האם אתה מפליץ בשביל אבא או מחרבים אחי טוב? ואז אלה הפעלים שהיא למדה להטות. כן. כשמלמדים להטות פעלים כאלה, אז אחר כך התלמידים זוכרים. כן. כמו שזוכרים חרג'ה בערבית. ש? חרג'ה. חרג'ה, יצא. בפרסית יש גם המון ביטויים, אני לא יודעת אם לצערי או לשמחתי, אף אחד לא רצה ללכת לשירותים במהלך ההרצאה. כשהתלמידים שלי רוצים לצאת לשירותים, הם לא אומרים סתם בבחשית, כמו שגברת מרגרפטה אמרה. ברקלה. ברקלה זה ערבית. אני יודעת בפרקלה. הם אומרים, זה אני אמרתי קודם, אבל לא כולם שמו כי זה היה בלי מיקרופון, הם אומרים, גולה ברות, רום בדיבר, מעזרת מחם, ביד ברם, חדמת החליפה. שזה אומר, מי ורדים על פנייך, כי הם הולכים לדבר איתי על משהו שהוא מלוכלך. פניי אל הקיר, כי הם מתביישים, הולכים. אני מתנצל או מתנצלת, אין הבדל בין זכר או נקבה, עליי ללכת לשרת את החליף. כל זה כדי לצאת לשירותים. זה אומר, בתחילת השנה הם כולם מתאפקים כדי שהם לא יצטרכו להגיד את זה. לקראת סוף השנה אני כבר לא יכולה לנהל שיעור, כי כולם כל שנייה מישהו רוצה להתנצל. ההתנצלות הזאת המפורטת זה חלק מהנימוס האיראני שמתבטא גם בשפה, קוראים לזה תערוף, שזה שם ערבי. תערוף, אני שאלתי פעם פרופסור איראני מה ההגדרה שלו לתערוף. הוא אומר לי, לא, זה לא היכרות. אוקיי, אחת הסיבות שהערבית שלי טובה אבל לא נכונה, היא שהרבה מילים ערביות כשנכנסו לפרסית, מכיוון שהם עברו 1,000 שנים בתוך הפרסית, עברו גם שינויי משמעות. ואז למשל תערוף זה לא קשור להיכרות, זה קצת קשור להיכרות כי אלה שקרים מוסכמים. אוקיי? למשל, אם אני מספרת לכם שעשיתי אתמול משהו, ואתם לא הייתם איתי מן הסתם, כי את רובכם הכרתי רק היום, אני בכל זאת אגיד לכם, ג'וטון חלי, מקומכם היה ריק. כן, אני אתמול ראיתי סרט, מקומכם היה ריק. מה מקומכם היה? חסרתם לי. כן, עוד לא הכרתי אתכם, כבר חסרתם לי. זה דברים שחייבים להגיד, שני הצדדים יודעים שזה מין שקר מוסכם. אחד הפרופסורים האיראנים ששאלתי אותו איך הוא מגדיר תערוף, אז הוא אומר לי, אצלכם במערב יש רק אמת ושקר. אצלנו יש אמת, שקר ותערוף. ואחת הבנות שרצתה להמחיש מה זאת אומרת שמערביים לא מבינים תערוף, אז היא אומרת, אתמול, כשבאתי למסיבה של תמר, פתחתי את התנור, אמרתי, וואו, איזה טעים, והיא אמרה לי, תתעמי קודם לפני שאת אומרת. Okay? כי אני לא מבינה תערוף. זה אחד הדברים שעד היום קשה לי. כלומר, כשהם אומרים לי, טוב, אני לא אפריע לך יותר, לקראת סוף הווידאו צ'אט, אומרים לי, טוב, אני לא אפריע לך יותר, אז אני אומרת,
אתה באמת חושב שאתה מפריע לי או שזה תערוף? כן, בדרך כלל, כשרוצים לסיים את השיחה, אז אומרים, מוזהמת נמי שם, אני לא אפריע לך. ואז אני צריכה להגיד, מה פתאום אתם לא מפריעים בכלל ולסיים את השיחה כמה שיותר מהר. למשל, כשבאים לאיראנים לאכול, יש מין מיתוס כזה שאומר שפרסים הם קמצנים? זה אחד השקרים הכי גדולים, לא בדיוק שקר, זה יותר טוב, לא סתם. זה מין, זה תפיסה מוטעת. מה שנכון זה שאיראנים מאוד טובים בניהול משאבים, כולל משאב הכסף, והם סוחרים מאוד טובים. זה טעם. לא, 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 לא. זה אומר שאם את באה לסוחר פרסי, הוא סוחר. את לקוחה, הוא ישתדל לקרוא לך את הצורה. אבל עם חיוך. עם חיוך. הדרך הכי טובה, הדרך הכי טובה לדפוק פרסי בשוק, אם את הולכת... כשיש שלום ותלכי לשוק באספהן, והוא ירצה למכור לך שולחן ויגיד $500, הדרך הכי טובה לדפוק אותו היא לשלם לו מה שהוא מבקש ישר. אוקיי? ואז הוא כל היום יאכל את עצמו, למה לא ביקשתי יותר? אבל אם את באה לפרסים הביתה, אז פותחים את כל טוב המטבח הפרסי. כשאני עשיתי MA, עשיתי את ה-MA, זוכרים? על הדיאלקט של השכונה הצפונית של יז, כשבאתי לאנשים הביתה להקליט אותם, למדתי לא לבוא אחרי ארוחה ולא לבוא לפני התעמלות, כי פתחו לי את המקרר ואת השולחן וכל טוב המטבח הפרסי, והציעו לי גונדי בלנג'י וגונדי נחודי וחולמי סאבזי וחולה של לוביו ופולו קישמיש ומה שאתם רוצים ואת הבנים שלהם. זה הסדר עדיין כולו. לא רק שיש לי עיניים כחולות, אני מדברת יזדית. אני אשכנזיה שמדברת יזדית, שזה הרבה יותר טוב, יסלחו לי פה כל האספהנים, כן? אבל זה הרבה יותר טוב מיסבאוני. זה מה ש... הייתה לי מישהי הייתה לי פשוט מישהי שהתלוננה שהבן שלה התחתן עם מסבאונית. והם אוכלים מתוק עם הלוח. אוי ובוי. ובילה. הם אוכלים מתוק עם הלוח. מה זה ובילה? אוי ובוי. ובילה זה אוי ובוי. מה? יזדית זאת שפה יותר קשה מאספהנית, תלוי מה את מדברת קודם. אם את מדברת אספהנית מהבית, יזדית יותר קשה. אם את מדברת יזדית מהבית, אספהנית יותר קשה. יזדית אני לא יודעת, אבל אספהנית אני יודעת. אם את בלשנית, אז שתיהן מאוד דומות לפרסית אמצעית. יותר מאשר לפרסית חדשה. הדיאלקטים שהיהודים מדברים יותר קרובים לפרסית אמצעית מאשר לפרסית חדשה. זה ככה כל לשונות היהודים, או בכלל כל לשונות המיעוטים, נשארו יותר קרובות למקור. ופחות התקדמו. ילד יהודי פרסי שחי היום באיראן, מה הוא לומד? ילד יהודי פרסי שחי היום באיראן? כן, הולך לבית ספר. הולך לבית ספר, הם לומדים בפרסית. לומדים בפרסית. אם הוא הולך לבית ספר יהודי, הם לומדים גם לקרוא עברית. יש בתי ספר יהודים? יש בתי ספר יהודים. ובבית משהו? בבית מדברים פרסית עד לפני... 50 שנה ככה, אולי קצת יותר, היו שכונות שהיהודים כמעט לא יצאו מהם. ועכשיו כל להגי היהודים, כל לשונות היהודים נמצאות בסכנה. כי ברגע שהם יצאו מהמהלה, מהשכונה, המורה שלי לפרסית הייתה אומרת גטו, אבל זה לא במשמעות האירופית. כן? ברגע שהם יצאו מהמהלה, אז הם התחילו לדבר את הפרסית הרגילה. והיום אפילו לא כותבים את הפרסית של היהודים באותיות עבריות. יש כמה הבדלים בין הפרסית של היהודים לפרסית הכללית, אבל זה הרבה פחות מאשר בארצות אחרות, מאשר ערבית יהודית, יידיש, לדינו ושפות אחרות. אז ביניהם מדברים פרסית שמדברים היום. ביניהם מדברים פרסית לגמרי. מה שיפה, אלה שהגיעו לארץ, מדברים פרסית שגם מטובלת בעברית. אני תמיד, עכשיו כבר גיליתי לכם שהייתי מתרגמת, כן? אבל... בדרך כלל אני פותחת את ההרצאות שלי על לשונות ותרבויות במגע בשקר, אבל זה שקר נחמד, אני אומרת שזה המשפט הראשון שהבנתי בפרסית, למרות שכבר הייתי אז מתרגמת. והמשפט הזה הוא, שהרה מסכן עובד לסרה.
מה זה? אני אגיד שוב, שהרה מסכן עובד רסרה. שחר המסכן עובד רסרה. כי הדובר זה גם ג'וי אליאסיאן. נולד באיראן ב-1969, עלה לארץ ב-1979, וכשאני שמעתי אותו, הוא היה סגם, כאמור, עמוק בצהל. ומישהו יודע איך אומרים בפרסית עובד רסה? מישהו יודע איך אומרים באיזושהי שפה עובד רסה? נכון? אין דבר כזה, זה אחת מהמילים האלה שצריך משפט שלם כדי לתרגם אותם. אין כמו אל מרעודה. אז הוא פשוט אמר עובד רסר, והוא אמר שהלה מסכן, במקום להגיד שהלה בדבחת, או שהלה מסכין. יש כל מיני סוגים של מסכן בפרסית. אף אחד מהם לא בדיוק המסכן העברי. כן, בדבחת זה החיים יתחזרו אליו. מה ההגדרה של בדבחת? חיים משתוזבלה. כן. החיים יש לי זבל, החיים שלו בזבל. שזה משפט שגם שמעתי לפני חודשיים ממישהי שחיה בארץ. עכשיו, כמו שאיראנים שחיים בארץ היום משתמשים במילים עבריות, ככה גם אנחנו כשהיינו בגולה ספגנו מילים מפרסית. והמילים שספגנו מפרסית זה החל מהפרסית העתיקה ביותר, כי עם ישראל בא לראשונה במגע עם העם האיראני ב-721 לפני הספירה. עוד עם הגלות של סנחריב. וקיבלנו מילים גם מפרסית אמצעית, גם מפרסית עתיקה, גם מפרסית אמצעית וגם מפרסית חדשה. אתם תצטרכו להגיד לי מה מצבנו בזמן, כי אני רוצה לשחק משחק. אני יכולה להמשיך? אנחנו עכשיו מדברים קצת גם על התקופה של אסתר המלכה. משהו על היהודים עכשיו ועל אסתר המלכה? אוקיי. יש הרבה מילים פרסיות בעברית. אוצר המילים הפרסי שלכם הרבה יותר גדול ממה שאתם יודעים. אז בואו נעשה את המשחק קצר, בסדר? כדי שנספיק לדבר קצת על אסתר המלכה וקצת על יהודים היום. פרסית עתיקה נכנסה אלינו דרך התנ"ך. התקופה של אחשוורוש, דריווש, ספרי אסתר, עזרא, נחמיה, דניאל, מושפעים מהשפה הפרסית ויש בהם מילים פרסיות. עכשיו, מילים שקיבלנו מהתנ"ך, או שהם בכלל לא התקבלו בשפה, אני מתארת לעצמי ששמעתם את המילה החשדרפנים, אבל אני גם מתארת לעצמי שאף פעם לא השתמשתם בה במשפט שלכם, נכון? כן, וגם בת השבץ. כן, אבל לא שיבצתם אותה במשפט. לעומת זאת, במילה דת אתם כן משתמשים. נכון שזאת? אז או שהמילים לא התקבלו בכלל, או שהם התקבלו ובעינינו הם חלק מהשפה לגמרי. דיברנו על פתי גמא, נכון? פתגם. והמילה דת, שזה חוק, זה אותה מילה כמו דאטה בלטינית. מה זה דאטה? שמעתי? נתון. נתון. בלטינית זה נתונים, בפרסית עתיקה זה נתון. ואכן מה שנתון, מה שניתן על ידי האל, או על ידי המלך, זה החוק. ויש עיר אחת שקוראים לה העיר שנתן האל. בגדד. בגדד, אופלים. שמעתי אותך בהרצאה. שלום. כן. נכון. באגה דאטה, שבאגה זה אותו באגה של בוז'ה מוי בפולנית ובוג ברוסית. פרסית אמצעית, המילים שנכנסו לעברית מפרסית אמצעית נכנסו בתקופה של התלמוד. בתקופה הזאת העברית מתה. ולכן מה שנכנס, נכנס דרך ארמית ודרך ערבית קלאסית. ובתקופה הזאת מה שנכנס לעברית זאת עברית מאוד גבוהה. כלומר, אם מילה פרסית היא מילה גבוהה, זה סימן שהיא נכנסה מפרסית אמצעית. פרסית חדשה, מה שנכנס זה מילים חדשות יחסית, הן, או שהן מזוהות כזרות, או שהן מזוהות כסלנג. Okay? עכשיו, מכיוון שיש פה כמה אנשים ששמעו אותי, אז על דת דיברנו, אני מקווה שאני מגוונת, אני אף פעם לא זוכרת מה אמרתי. אז אני אגיד לכם מילה ואתם תגידו לי מאיזו פרסיתי. יאללה? יאללה. יאללה. אוקיי, בלגן. יאללה, בלגן.
חדשה, נכון? כי היא מזוהה כסלנג. בלגן הגיע אלינו דרך רוסית, כל המילים עברו איזושהי דרך. יש שלוש מילים שעברית קיבלה מרוסית ואומרות בלגן, אומרות אי סדר. בלגן, ברדק, שברוסית אנחנו לא נגיד מה זה, אבל כולם יודעים? כן. אפפחנה. אפפחנה זה בית צניעות. וסומתוכה, זה גם מרוסית. זה מרוסית, אבל אנחנו עכשיו בבלגן, שזה בא מפרסית, בעלה חנה. בעלה בפרסית זה למעלה, חנה זה בית. בעלה חנה זה הלמעלה של הבית, כאן הדעות חלוקות. יש כאלה שאומרים, מה יש בדרך כלל בלמעלה של הבית? בוידם, נכון שבוידם זה גרמנית, בוידם. ומה יש בבוידם או בעליית הגג? בלגן. ויש גם כאלה שאומרים שזה מהמרפסת, כי בלחנה בפרסית עד היום זה גם מרפסת, בלקון, וגם במרפסת יש בלגן, או שעושים בלגנים לעוברים ושווים למטה. זה עוד הסבר ששמעתי. חנה אמרנו זה בית, אוקיי? וזוכרים שהיה כתוב כאן קרנמה, קר זה עבודה או מעשה. אז מה? מחנה, כאילו היה זה בשדה על יד המחנה? לא. לא, אבל יש קשר לחן. חן זה מקום ש... חן. חן, שעוצרים בו. שעוצרים בו. נכון. אבל רגע, קרחנה זה בעצם בית עבודה. בית חרושת. בית חרושת, בית מלאכה. אבל למה נציגת השפה הערבית צוחקת? כי מה זה בערבית קרחנה? קרחנה. בית זונה. ברדק, ברדק. אפפחנה. בית השרמים. בערבית. קרחנה מפרסית. מפרסית הגיע לערבית, מצאתי אותו באלון שינה. כן? תבדקי. חנה זה ספרותית וחונה זה מדוברת. כמו נן ונון. כמו בירון בירן, שבירן זה לא נכון, אבל זה תיקון יתר. אז קרחנה בטורקית, והאמת שגם בפרסית בתקופה הספרדית במאה ה-16 זה מתועד בתור בית של עבודה מאוד מסוימת. היום זה כבר חזר להיות מפעל או בית חרושת, אבל בעברית עכשיו, זה איך אומרים בעברית, זה משהו שלמדתי באחת ההרצאות שלי, יכול להיות שאתם לא מכירים את זה, כי אני מניחה שאף אחד פה לא משתמש בסמים במסיבות בלילה ביער. קרחנה, כן. הסבירו לי שזאת ההרגשה שיש אחרי שאוכלים כל מיני דברים ביער במסיבות. אבל זאת גם הרגשה של התפרקות וזה, אז גם זה... מאיזה פרסית זה? קרחנה? אמצעית זה שפה גבוהה, זה שפה גבוהה? הנמוכה. פרסית חדשה. ואמרת בוסטן. בוסטן, מאיזה פרסית זה? מאיזה משלב של הפרסית? אמצעית, כי זאת שפה גבוהה, נכון? בו בפרסית זה ריח, וסטן, איך קוראים למקום של האפגנים? אפגניסטן. איך קוראים למקום של הקזאקים? קזחסטן. כל הסטנים. כל הסטנים. ואיך קוראים למקום של הניחוח? בוסטן. אז בוסטן זה מפרסית אמצעית, זה מקום הניחוח, ומישהו פה אמר פרדס. שלחייך פרדס רימונים. איפה זה כתוב? בשיר השירים. אז באיזה פרסית זה? מעתיקה, כי זה נכנס לתנ"ך. למה שלחייך פרדס רימונים? היום פרדסו עם רימונים? לא. לא, היום פרדסו עם הדרים. הדרים. ובתנ"ך הוא גם... למה בתנ"ך הוא לא של הדרים? אין הדרים. אין הדרים, נכון. המילה פרדס בפרסית עתיקה פרי זה מסביב, כמו פרי ביוונית. נכון? מה זה פריסקופ? פריסקופ זה כזה שרואה מסביב, נכון? מה זה פריפריה? זה גם מסביב. כן, מה שנושא את העיר מסביב. עכשיו בואו נתרגם לפרסית עתיקה את פריפריה. פרי זה פרי, פרסית עתיקה,
פריה בפרסית עתיקה היה ברה, פרי ברה. איך הגיע לעברית? פרוור? פרפרים. שזה בדיוק אותה מילה כמו פריפריה. רק שזה יוונית וזה פרסית. דייסה זה חומה, אז פרי דייסה זה גן מוקף חומה. השתמשו בגן, בשביל גן מוקף חומה, אנחנו לקחנו את הגן, והיוונית, ביוונית פרדייסוס, שאחר כך גם עבר לאנגלית, זה גן עדן, כלומר לקחו גם את הגן המוגן המיתולוגי. מילה אחרונה, כי אני רוצה עוד קצת על התקופה של מגילת אסתר וקצת על היהודים היום. אשכרה. אשכרה, נכון, אני חייבת לכם את השוספים, וואי, מזל שהזכרת לי, מזל שהזכרת לי, תודה. אשכרה זה מפרסית, זה... עכשווית, אשכרה זה סלנג, אוקיי? אשכרה זה סלנג, אשכרה בפרסית זה גלוי, ותודה רבה, לידה, שהזכרת לי את הצ'וספיל. זוכרים מה זה צ'וס? צ'וסידן? ואיך זו? יש גוזידן וצ'וסידן. גוזידן וצ'וסידן? גוזידן זה לעשות גוז וצ'וסידן זה לעשות צ'וס. אגב, אני יודעת, יש שתי מילים שאני יודעת בקורדית, שתבינו פשוט על מה בלשנים מדברים. הלכתי עם חברים בלשנים לאורך הנהר באחת הערים האירופיות הגדולות, ודיברנו על פלוצים בשפות שלה. אז המילה היחידה שאני יודעת בקורדית עיראקית, שזה מה שחוקרת אחת הקולגות שלי, זה טרווץ. עכשיו תנחשו מה זה. רגע, המילה צ'ימידן, זה גם כן תחשוב? אופרים, ג'אמה דן. ג'אמה זה בגד, זה אותו ג'אמה של פאי ג'אמה, בגד לרגל, שהגיע כפיג'אמה. ודן זה מקום ששמים בו דברים. ג'אמה דן זה מקום ששמים בו דברים. צ'ימידן. עכשיו, מה שיפה זה שג'אמה דן עבר מפרסית לרוסית, ברוסית נהיה צ'מודן, מרוסית הגיע לעברית צ'ימידן, אבל גם בפרסית היום אומרים צ'מדון. צ'מדן או צ'מדון, כלומר, שאלו בחזרה מרוסית. יש הרבה מילים גם ששאלו בחזרה מערבית. פייג'מה זה במקור מכנסיים, אבל זה הפך לבגד שישנים אותו. יש לי סיפור שלם על זה, אבל... אוקיי, אז זוכרים, אז עכשיו אתם זוכרים מה זה צ'וס? צ'וסף... זה לא קשור לריח, זה קשור לכל. אבל אם זה צ'וס... קצת תסלחו לי, ביולוגיה. אם זה בלי קול, אז איך יודעים שזה? מה זה צ'וספיל? לא, לא אלה שיודעים, מי שלא יודע פרסית. מה זה צ'וספיל? פיל? פיל זה פיל. אז מה זה צ'וספיל? פלוץ של פיל, נכון? צ'וספיל זה פופ קורא. לא, צ'וספיל זה מילולית פלוץ שקט של פיל, אבל... תסלחו לי. נכון זה היה הרבה יותר הגיוני אם זה היה גוזפיל? כי זה... לא, אם זה היה גוזפיל, אז זה היה צריך להיות ממש קטן. אבל זה עושה רעש כשזה מתפוצץ. רגע, אבל מה הקשר בין פלוץ של פיל לבין פופקורן? כאילו, איך שתנסי לחשוב על זה, אני לא יודעת, כאילו, פיל הוא גדול. אז זהו, הבנתי. סליחה, אומרים שזה היה צ'ון ספיד. צ'ון ספיד? נכון. כאילו כמו לבן? כמו לבן. איזה יפה. אוקיי, צ'ון ספיד כמו לבן, לזה קוראים אטימולוגיה עממית. אטימולוגיה עממית זה מה שהעם אומר שמוצא המילה, אבל בעצם זה לא נכון, זה לא מדויק היסטורית. צ'וספיל נקרא על שם המותג הראשון של פופקורן שהגיע לאיראן, שהיה צ'סטרפילד. וצ'סטרפילד נשמע קצת כמו צ'וספילד. איך אומרים מסטיק בפרסית, מי שדובר? אדאמס. אדאמס היה המותג הראשון של מסטיקים שהגיע לאיראן. איך אומרים אופנוע בפרסית? איך אומרים אופנוע? מוטור. יש כל מיני מילים.
אוקיי. אז ביקשו קצת על התקופה של אסתר וקצת על היהודים. על מגילת אסתר יש לי הרצאה שלמה, היה או לא היה, אז אני אדבר יותר על, על העניינים הלשוניים וקצת האם החשברוש, קצת על השם החשברוש, כי זאת הדמות היחידה שהיא אמיתית מכל מגילת אסתר. לא נגיד אמיתית, זאת הדמות היחידה שיש לה תיעוד גם מחוץ למגילת אסתר. איך קראו לו ביוונית? קסרוקסס. קסרוקס זה מכונות צילום. קסרוקסס זה איך שקוראים לה חשברוש ביוונית. קסרוקסס. כי כל שפה בעצם שמה את הרשת שלה על המציאות. כל שפה שומעת את המציאות אחרת. אחת הדוגמאות הכי יפות לזה שכל שפה שומעת את המציאות אחרת זה איך נובח כלב בשפות שונות. איך נובח כלב באנגלית? ווף ווף. איך נובח כלב עברי? הו הו. איך נובח כלב עברי ספרותי? הו הו, גם בפרסית הו הו. איך נובח כלב ערבי? היה לי פעם סטודנט ערבי, עשיתי סקר בכיתה, אאו אאו. אאו אאו. מישהו פה יודע איך נובח כלב רוסי? גב גב. וכלב קוריאני? כלב קוריאני עושה מורמור. הם אחר כך מתפלאים שהם אוכלים כלבים, נכון? אז אז כמו כל כמו גם כמו נביחות של כלב, גם את השמות, כל שפה שומעת אחרת. לאחשוורוש בפרסית עתיקה קראו חשיירשה. חשיה מאותו שורש של חשייפיה, זוכרים מה זה חשייפיה? שוה. אז זה אותו שורש של משהו מלכותי, כן? קראו לו חשיירשה. עכשיו תנסו להגיד חשיירשה. נכון, זה קצת שובר שיניים? ולכן הוספנו א' פרוסטטית, זוכרים את א' הפרוסטטית? עכשיו תגידו, אך שיירשה? המחיה, נכון? יותר קל. אז, ואך שיירשה לאחשוורוש, כשכותבים בלי ניקוד, והיוד קצת מתארכת, הופכת לבב. כן, ואז נקדו את זה אחשוורוש. לעומת זאת, ליוונים אין בעיה עם צרור יצורים בתחילת מילה, אבל יש להם בעיה עם שין. הם לא יודעים להגיד שין, ולכן לך שיירשה הם קראו קסרקסס. אז ככה כל שפה שומעת את זה אחרת. החשברוש של מגילת אסתר מזוהה עם חשיירשה הראשון, שמלך מ-486 עד 465 לפני הספירה. בקרב יהודי איראן אומרים שאסתר ילדה את כורש. יש אפילו ציורים של אסתר יולדת את כורש. זה קצת בעיה, כי כורש היה סבא של החשברוש, אבא של אמא שלו. אבל או שהם ידעו משהו שאנחנו לא יודעים. כן. החשברוש השני פשוט מלך רק שנה אחת, ב-424 לפני הספירה. לכן הוא מזוהה עם החשברוש הראשון. כל הסיפור של מגילת אסתר לא קיים בשום מקור אחר, לא בכתובות הסלע של החשברוש עצמו, שהשאיר המון כתובות סלע. אבל כל כתובות הסלע הוא רק כותב, בניתי את זה, בניתי את זה, בניתי את זה, וכמובן אני מלך גדול, אני מלך של כל העולם. לא ידוע על סיפור כזה במקורות אחרים, אבל אחרי, ב-1934, ספר אנטישמי, 34 זה בתקופת השעה, אני מזכירה לכם, שלא תחשבו שאנטישמיות התחילה לפני 35 שנים. נכתב ספר בשם זלסלרן היהוד, ובו הסיפור האמיתי של מגילת אסתר. הסיפור האמיתי של מגילת אסתר, כפי שסופר בספר הזה, מבוסס על שני מקורות. אחד, זה התנ"ך שלנו, מגילת אסתר מהכתוב במוקדס, והשני הוא כמה פסוקים בקוראן במקומות שונים שאומרים שכל היהודים שקרנים ואסור להאמין לאף מילה שלהם. ולכן בואו נספר לכם את הסיפור האמיתי. מרדכי שכנע את החשברוש, מרדכי השקע את החשברוש לשוחרה, גרם לו לבקש מבשתי להגיע, שזה מעשה שלא יעשה, לבקש מאישה מכובדת להופיע בפני גברים שיכורים, ואז שכנע אותו גם לגרש אותה, בעוד הוא שיכור. ואחר כך הוא גם בתחבולות הציג לו את אסתר, והמן בסך הכל רצה לגרש את היהודים מהאימפריה, כי היהודים מאוד מאוד הטרידו והתעמרו בתושבי האימפריה. ואז הם אמרו עליו כל מיני שקרים וגרמו לו למות והרגו 77 אלף איראנים.
בהפגנות מול קבר מרדכי ואסתר שהיו לפני 3 שנים בערך, על דגל ישראל ששרפו בסוף ההפגנה כתבו הולוקוסטה, שואה, 77,000 איראני. כמובן הסיפור הזה, אני לא יודעת איך הם המציאו אותו בדיוק, אבל זה מה שהם מספרים. הקבר של מרדכי ואסתר קיים עד היום, גם בעמדן, ואם רחוק לך בעמדן, יש גם פה בגליל קרוב. מכיוון שמרדכי ואסתר, לפחות מחוץ לתנ"ך, אין להם תיעוד, יש כאלה שחושבים שהקבר הזה בעצם שייך לרש גלותה, שהיה במאה השלישית לספירה, היה רש גלותה זה ראש הקהילה היהודית בגולה, שהבת שלו, שושנה, אכן התחתנה עם המלך יזדגרד הראשון, זה מתועד גם בכתבים איראנים, שהמלך הראשון, שיזדגרד הראשון התחתן עם שושנה שהייתה יהודיה. על איזו מאה זה מדובר? שלישית. לפני? לספירה. כן, זה כבר התקופה של התלמוד. בהפגנה הזאת, אחרי ההפגנה הזאת הורידו את המילה זיורת גה, מקום עלייה לרגל, מקבר מרדכי ואסתר. יש פה תלמיד שעושה כן כן כי הוא קרא את הכתבה המקורית. וזה היה בכל תרועה רמה ובכל האינטרנטים ואתרי החדשות. מקורות יודעי דבר אומרים לי שבלחץ התושבים של המדן, גם המוסלמים, כי נשארו שם משהו כמו 5 משפחות יהודיות, בלחץ תושבי המדן המוסלמים החזירו את המילה מקום עלייה לרגל. היום רק ליהודים מותר לעלות לשם לרגל, רק ליהודים מותר להיכנס, אבל החזירו את זה כי זה אחד המקומות באמת החשובים. איפה זה נמצא? איפה זה נמצא במדן? ליד הכיכר? ברחוב שם. התבלבלתי עם משהו אחר. היהודים חושבים שהמדן היא שושן, יהודי איראן. אומרים שהמדן היא שושן, וכשאני אומרת שלא אז רוצים להרוג אותי. אבל האמת היא שהמדן הייתה בירה אחרת. שושן הייתה בירת החורף. היא נמצאת במקום שהיום קוראים לו שוש, יש שם תל. שאחרון בין משמידיו היה סדאם חוסיין, הוא כל הזמן נבנה והושמד. קבר דניאל הנביא נמצא קרוב לשוש. ולהמדן, המדן גם נזכרת בתנ"ך, היא הייתה בירת האביב, ולהמדן קוראים אחמתה. בתנ"ך היא מוזכרת בעזרא ונחמיה, לא באסתר, ולכן היא לא מוכרת. אז היא כן הייתה בירה של המלכים האחימנים, אבל היא לא שושן. וגם אנחנו לא... זהו, היהודים באיראן היום הם, זאת הקהילה השנייה בגודלה במזרח התיכון של יהודים, יחסית לא נרדפים, אם לא מאשימים אותם בריגול או משהו, אז הם בסדר. והם חיים די ברווחה, יש אפילו כאלה שמנסים לעלות לארץ, רואים שלא טוב וחוזרים. רובם בטהרן, רובם בטהרן, בכלל רוב המדינה בטהרן, כלומר יש משהו כמו 80 מיליון אנשים באיראן, 16 מיליון מהם בטהרן. טהרן זאת, אבא שלי פעם טס מעל טהרן, הוא אומר שהם טסו שעתיים מעל טהרן, זה קצת הגזמה, אבל יש בטהרן כמה אזורי אקלים, אם את רוצה להגיע מדרום העיר לצפון העיר זה יכול להיות שעתיים, זה אזורים לגמרי. אני לא ראיתי את הסרט לא בלי ביתי. לא ראיתי את הסרט לא בלי ביטי, ראיתי סרטים אחרים. טוב, בואו מילה אחרונה בפרסית. יאללה. לא, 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 לא. לא, מילה אחרונה שאחר כך אנחנו... מבחינתי אני נשארת כל הלילה, רוצים? לא, לא, לא. אני באתי עם בגדים ארוכים. מוזהמת נמי שם, אני לא אפריע לכם, מוזהמת. תגידו, מוזהמת נמי שם. מוזהמת נמי שם, אני לא אפריע לכם. בואו נגיד זה עם חיוך, זה. מון. זה. מון. זמון. זמון. מה זה זמון? זמן. זמן זאת מילה שיש בעברית, בערבית, בגז, בכל ה... לכל השפות היא הגיעה מפרסית. אנחנו יודעים מה היה המקור, כי בפרסית יש לה אטימולוגיה. פרסית עתיקה, ג'מן, זה שהולך. ומה עושה הזמן? הולך. הולך.
אז לצערי הרב גם זמננו הלך. תם, תודה רבה, נעמתם לי מאוד. ומי שרוצה קצת יותר פרסית, אז יש לנו קורסי קיץ באוניברסיטת חיפה.